פרק י"ד. וישלח חורם מלך צור מלאכים אל דוד, ועצי ארזים וחרשי קיר, וחרשי עצים לבנות לו בית. וידע דוד כי הכינו אדוני למלך על ישראל, כי נישאת למעלה מלכותו בעבור עמו ישראל. ויקח דוד עוד נשים בירושלים, ויולד דוד עוד בנים ובנות, ואלה שמות הילודים אשר היו לו בירושלים, שמוע ושובב, נתן ושלמה, ויבחר ואלישוע ואל פלט, ונוגה ונפג ויפיע, ואלישמע ואל ידע ואלי פלט. וישמעו פלישתים כי נמשח דוד למלך על כל ישראל, ויעלו כל פלישתים לבקש את דוד. וישמע דוד, ויצא לפניהם. ופלישתים באו, ויפשטו בעמק רפאים. וישאל דוד באלוהים לאמור, האעלה על פלישתים ונתתם בידי? ויאמר לו אדוני, עלה ונתתים בידיך. ויעלו ובעל פרצים, ויקם שם דוד, ויאמר דוד, פרץ האלוהים את אויבי בידי כפרץ מים, על כן קראו שם המקום ההוא בעל פרצים. ויעזבו שם את אלוהיהם. ויאמר דוד, ויישרפו באש. ויוסיפו עוד פלישתים, ויפשטו בעמק. וישאל עוד דוד באלוהים, ויאמר לו האלוהים, לא תעלה אחריהם, הסב מעליהם, ובאת להם ממול הבכאים. והיא כשומעך את כל הצעדה בראשי הבכאים, אז תצא במלחמה, כי יצא האלוהים לפניך להכות את מחנה פלישתים. ויעש דוד כאשר ציווהו האלוהים, ויקו את מחנה פלישתים מגבעון ועד גזרה. ויצא שם דוד בכל הארצות, ואדוני נתן את פחדו על כל הגויים.